שלום לכם, ותודה שאתם איתנו בכישורי TV, הטלוויזיה הקהילתית של כישורית. בשבת הארורה, 7 באוקטובר, פשט כוח נוח'בה של החמאס על דרום הארץ. מאז ימים לא פשוטים, שלא נשכח ולא נסלח, עוברים על מדינת ישראל, על עם ישראל ועל הקהילה בכישורית. עם זאת, צריך לחזור לשפיות ולנסות לשלב חיי שגרה עד כמה שניתן. וכחלק מאורח חיים תקין ושגרתי, אז בתוכנית הפעם נכיר חברים חדשים וענף חדש נולד. איך פותחים ענף תעסוקה בכישורית? אודות הסבוניה בהמשך. אבל לפני הכל, לקט חדשון מתקופת המלחמה. עם תחילת המלחמה הגיעו לכישור חיילים שהיו בפעילות אבטחה באזור. הם שוקנו בבית הכנסת וקיבלו הכנסת אורחים חמה ואוהבת. בכישורית יש שקט יחסי, אבל בארץ שלנו מתנהלת מלחמה קשה. החברים התכנסו לכתוב מכתבי עידוד, תמיכה ותודה לחיילים שבחזית. אני מקווה מאוד שבמכתב זה המלחמה הזאת תיפסק כמה שאפשר יותר מהר. ביטחון ישראל זה תלוי בצה"ל, ואני אומר שצה"ל לא רע, בכלל מעולה, אז על זה מעולה. על המצב האישי, אני בשווי שווי. קשה לי נורא מכל מצב הזה. מתפרץ, קשה לי. מגיבה תיעודים מלבנון. זה קשה. אם יש באמת הזקה של אמת, אז אנחנו נכנסים לממד, לא בריצה, לא בלחץ, לאט, ברוגע. יש לי טיפ לחיים. להיות לחוץ, זה לא יעזור. צריך לנשום, או לשמוע מוזיקה, או לדבר עם מישהו, עובד סוציאלי, או חבר, או איש צוות. שזה יש את כישורית בשביל לעזור לאנשים עם בשעת של מלחמה. לאור האיום המתגבר של מתקפת טילים מלבנון, הוצבו מרחבי הקיבוץ מיגוניות במקומות מרכזיים ובצידי הדרך. קיבלנו מיגוניות, ממילואות, וכמובן בעזרה של תורמים שתרמו את המיגוניות האלה. יש בסוקולנטים, באחת השכונות, תחנת אוטובוס, פה לצוות החזקה, בכלבייה. זה בעצם נותן מענה לאיזה מקרים, באיזה... לכל מי שהולך על כביש ראשי ופתאום תופס אותו אזעקה, וזה מקום שהוא יותר... שאפשר לגשת אליו בצורה, יש לנו חצי דקה בעצם, אז צריך להתמגן כמה שיותר. במסגרת אירועי תמיכה והזדהות עם החטופים התארחו בכישורית קובי ועידית אוהל מהיישוב לבון הסמוך לנו. קובי ועידית הם הוריו של אלון אוהל, החטוף בידי החמאס. Oh,
But this is gonna hold you as we sit on an old glass door. אני רוצה שתדעו שכל מה שאתם עושים ותמשיכו לעשות לבוא ממקום של שלא עצב ולא כעס, אלא ממקום של תקווה ואהבה ויחד. הכי חשוב שנהיה כל הזמן ביחד. בתום האירוע, חברים תלו סרטים שמסמלים את המאבק למען חזרת החטופים. בקרב עובדי קישורית יש גם עובדים שגרים ביישובים הצמודים לגבול הצפון, יישובים שפונו מתושביהם עם תחילת המלחמה. חלק מהעובדים המפונים מבתיהם מצאו דיור חלופי כאן, אצלנו בקיבוץ, ומתגוררים במקום כבר כמה שבועות. לפני בערך חודשיים וחצי, המדינה אמר לי שאני צריכה לפנות את הבית. אני עובדת בקישורית כבר 20 שנה. היה מאוד חשוב לשוקי וליעל שאני אהיה זמינה לעבודה, ולא יכולתי בעצם להתפנות יחד עם הקהילה שלי, אז שוקי ארגן לי בית מאוד נוח, ולכן אני והמשפחה שלי, אנחנו פה. מאוד הייתי רוצה להודות לקישורית על ההזדמנות הזה שנתנו לי ולמשפחה שלי להתנחל פה, ואם כבר אנחנו פליטים, אז בקישורית זה המקום הכי טוב להיות פליט. בהמשך לחדשות, בעקבות אירועי השבעה באוקטובר והתקדמות הלחימה, הזמנו לאולפן את שוקי לוינגר, מנכ"ל קישורית, שאיתו נדבר על ההיערכות למלחמה והמצב בקישורית. שלום שוקי, מה שלומך בימים אלה? טוב יוכי, מה שלומך? ימים קשים, אבל אני מרגיש שהקהילה שלנו מתמודדת. ויחד ננצח. ויחד ננצח. תגיד, איך זה באמת לנהל מקום כזה שמצד אחד זה מקום רווחה, יש בו אנשים עם צרכים מיוחדים, חרדתיים וכו', מצד שני האתגרים הביטחוניים? אז באמת השביעי לאוקטובר היה שוק לכולנו, גם לי. זאת אומרת, התעוררנו לבוקר שלא ציפינו לו, והבנו מהר מאוד, גם אני וגם הצוות הבכיר של קישורית, אגר, אלי, שבעצם אנחנו חשופים לאתגר ביטחוני חדש שלא כל כך חשבנו עליו, של חדירה של מחבלים מגבול הלבנון לתוך קישורית. אנחנו די קרובים, אנחנו 15 קילומטר מהגבול, וזה יצריך מאיתנו התארגנות מסוג חדש. ויחד עם זה גם ההתארגנות הרגילה שלנו של מקלוט, ואני בטוח ששמתם לב שאנחנו בונים שני מקלטים נוספים גדולים בכפר. אנחנו אספנו עוד 9 ממדים בתבזורת, כי באמת יש לנו בזמן מלחמה 30 שניות להגיע למקלט, וקנינו הרבה מאוד ציוד רפואי של חבישות ואנטיביוטיקה ודברים שניתן לתת לבן אדם טיפול ראשוני אם חס וחלילה מישהו ייפצע כאן, כי אנחנו מבינים שהמלחמה הבאה, אם תהיה עם לבנון, חלק מהכבישים יהיו סגורים, חלק מהניידות של העובדים תהיה בעייתית. על זה רציתי לדבר איתך. מה באמת קישורית עושה כדי שאירועי השבעה באוקטובר לא יתרחשו גם כאן? אז קודם כל באמת בנינו כיתת כוננות. אנחנו שייכים למג"ב. העובדים שהפכו להיות כיתת הכוננות משתייכים למג"ב ועוברים שם אימונים, והם נמצאים איתנו בעצם 24 שעות מהשביעי לאוקטובר ועד היום. הם יוצאים, כל אחד מהם יוצא אחת לשבוע,
זה דבר אחד, והם יצטרכו לתת את המענה הראשוני בכניסה של מחבלים לחז וחלילה לתוך כישורית, אז הם יצטרכו להיות המגן הראשון עד שכוח צהלי יגיע. הדבר השני שעשינו זה אפשרנו לחיילי צהל מחילות שונים לשהות בתוך כישורית, כי הם נמצאים בסמוך לגבול הלבנון והם צריכים מקומות לשהייה, ובראשון לחודש נכנסת קבוצה חדשה לכאן, לבית הכנסת, ואחד מהסיכומים שלנו הייתה שבזמן אירוע הם ייתנו לנו סיוע ראשוני, מה שמאפשר לנו להתבנות באמת לטפל יותר בנושאי רווחה וחברה ופחות בעניינים הצבאיים. אז תגיד, יש תמיכה או סיוע ממשלתי? הממשלה נותן משהו או שזה רק תורמים ואנשים טובים? בגדול המדינה נתנה מעט מאוד סיוע כלכלי שמבחינתנו אפילו לא מכסה כעשירית ממה ש... אז בעיקר זה מגיע מתורמים, תורמים שאנחנו חלקם קשורים אלינו שנים רבות וחלקם כאלה שהצטרפו עכשיו בזמן המלחמה. אנחנו פנינו למרבית התורמים שלנו בישראל ובעולם, ובהחלט אנשים התארגנו בשביל לעזור לנו בחלק הזה. אנשים כמו ה-GNF, שזה קרן קיימת ארצות הברית, תורמים פרטיים שעזרו לנו לקנות ממדים, הקרן המשפחתית של פרד טאובר וכאלה עזרו, סייעו לנו מאוד. וזה המקום גם להודות לנו. בהחלט, זה המקום, בלעדיהם היה מאוד מאוד קשה, אם בכלל היה להסתדר בתוך תקופה כזאת. המשנה למנכ״ל משרד ראש ממשלה לשעבר בן מיוסט אמר פעם, ואני מצטט, השבעה באוקטובר הוא יום הכיפורים של השירות הציבורי, הכל בקריסה מוחלטת. אז איך בכל זאת שורדים? קודם כל אנחנו, אני חייב להגיד שאנחנו היינו ערוכים, משרד הרווחה כן התקן אותנו כחודשיים לפני, לא על האירועים האלה, אלא אמר שיכולה להיות בסבירות איזשהו אירוע מלחמתי ותכינו אוכל, אז יש לנו באמת אוכל מוכן כאן לחודשיים, בקופסאות שימורים, במים לשתייה וכך הלאה, ובאמת נערכנו לחלק הזה. אני חייב להגיד שמועצת משגב והעומד בראשה דני עברי מאוד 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 סייעו בכל מה שהם יכולים, והחל מהשביעי לאוקטובר ממש מדי יום אנחנו מדברים, הוא מקבל הערכות ממשרד הביטחון ומעדכן אותנו על התפתחויות שזה, גם הנשקים הגיעו דרך מועצת משגב, אלונקות, ציוד חירום שהיינו צריכים, מתקני מים יבילים וכך הלאה. זאת אומרת, אני לא יכול להגיד שכל המשרדי הממשלה לא תפקדו, אבל והפיקוח עלינו ממשרד הרווחה בהחלט היה בסדר גמור, הגיע לכאן, נענה לכל בקשה שלנו במקומות שהם יכלו, ואני בהחלט יכול להגיד שאולי זה לא התפקוד המקסימלי, אבל זה תפקוד סביר בהחלט של המשרדים שאנחנו באנו איתם במגע. תגיד לי, לסיכום, יש משהו שאתה רצית להגיד, לפנות לממשלה, משהו שאני לא שאלתי אותך? אני מרגיש כישורית הרבה שנים דיברה על דו-קיום בין יהודים וערבים, ויש לנו גם צוות יהודי וגם צוות ערבי, ומתגוררים בקיבוץ קישור גם יהודים, גם ערבים, גם דרוזים, ואנחנו חיינו בשלום ואחווה, ואני מקווה
שהאירועים של השבעה באוקטובר, שהיו אירועים טראומטיים לכולנו, והסימבול היה שהמוסלמים תוקפים יהודים או יהודים נתקפים, לא יחדור אלינו פנימה, ושנמשיך לשמור על הבועה שהיא סוג של איזשהו גן עדן שנוצר ולא ייהרס על ידי הכוח החיצוני של מה שקרה בעוטף עזה או חס וחלילה מחר יקרה עם לבנון. אם דיברת על השיתוף, זה המקום גם להגיד שיבוא יום וכל אחד יצטרך את העזרה של הסיעוד, של התמיכה, של... ומה לעשות שיהודים לא רוצים לעבוד בזה? נכון, וגם קודם כל יהודים רוצים לעבוד, ונעשו כאן דברים מקסימים, למשל איחיה ודוקטור בהר מארגנים חדר שניתן לתת טיפול לאנשים אם הם מפצעים, כי הם סביר להניח שבזמן מלחמה עם לבנון הם יהיו כאן. הם היו אחראים לקניית לרכישת הציוד הרפואי, וזאת אומרת אנחנו בהחלט נעזרים בהם ואנחנו גם מסייעים להם. אני חושב שיש כאן, נוצר כאן מארג מאוד משמעותי, ואסור לנו לשכוח את החלק הזה גם כשאנחנו מותקפים בחוץ על ידי גורמים עוינים. הקהילה פה בכישורית תישאר לנצח ויחד ננצח. הלוואי. תודה רבה שוקי, רק בחיות ובשורות טובות. הלוואי. בתקווה שהחטופים יחזרו הביתה במהרה, בריאים ושלמים. וניקח אוויר, אמנם טליה לוקוב חברה בכישורית כבר די הרבה זמן, אבל מה אנחנו בכלל יודעים עליה? אז בואו נראה ונכיר אותה בכתבתו של קובי ארז, בבקשה. טליה לוקוב היא חברת כישורית כ-16 שנים. יצאתי להכיר את סיפור חייה. נולדתי בברזיל, עמדתי בגיל 6 שבועות. אמא שלי נסעת לברזיל עם כמה חברים שלה, ראתה אותי, חשבה לעצמה בלב, לא תדע שאני אותה שתהיה הפת שלי, הכי החליטה. וזה קצת מאתגר להיות אדם מאומצת, זה מאוד מפחיד שהרבה שאנשים שואלות למה אני מאומצת ומאוד קשה לי לדבר על זה. המשפחה שלי היא מאוד חמודה, ההורים שלי, שניהם באו מתחום הקולנוע, עבדו בסרטים, ועכשיו אחד מהם ממשיך בתחום הזה ואמא שלי עושה קרמיקה בציור, מסרט. יש לי שתי אחיות ואח. אח שלי באוסטרליה, ואחות הגדולה גרה בחיפה, והקטנה בירושלים. את שנות ילדותה העבירה טליה עם משפחתה בירושלים, בשכונת עין כרם. גדלתי בירושלים, ואני הכי זוכרת את בית ספר ברושים, שבאמת היה בית ספר מיוחד. בבית ספר היה לי נחמד כיתה ו', והיה לי כיף. כי הייתה לי מחנכת שפשוט עזרה לי להתקדם בלימודים, היא עזרה לי גם להגיע לכישורית. בגיל הלימוד בירושלים, הייתי מאוד בלגניסטית, בבית ספר הייתי שונאת ללכת, כי פחדתי מהילדים, כי הם לא התייחסו אליי בצורה מכבדת, היו יורדים עליי, צוחקים עליי. והם אפילו היו אומרים, עושים עליי חרם בצורה כזאת, שאני לא רציתי לחזור לבית ספר. המעבר של טליה לכישורית היה מלא בתקווה להתחלה חדשה וטובה, אבל גם לובה בחשש, האם תהיה לחברה כאן? המורה שלי, שסיפרתי עליה,
היא ראתה לי את המקום פעם ראשונה, באתי לפה עם אמא שלי, והיא אמרה לי שזה מקום חמוד, ראתה את הבית ספר, ואמרה שכדאי לי ללמוד פה גם. באתי לפה לבית ספר זה בגיל 16, והיה לי מאוד טוב, כי גם אהבו אותי. גם המורים, גם החברים, כולם בחברות, כמה רוצים להיות חברים שלי, כולם. רציתי טיפה בהתחלה ביישנת, אבל עד התגברתי על הביישנת, צריכה לדבר עם כולם. בגן ירד, אבל כיף לי שם. זה מאוד מיוחד. כי אני חושב שזה מחזיר אותי לעבר של אימא. היא הייתה צעירה, היה לה משק, כפר ויצקין. כשהתחלתי לעבוד בגן ירד, אז פשוט הרגשתי שאני מתחברת לאדמה ולשורשים שלי. טליה פעילה גם בשעות אחר הצהריים. היא משתתפת בחוגים, נפגשת עם חברים. אני אוהבת להיות פעילה, כל חיים שאוהבת להיות פעילה. אני לא הייתי פעילה, הייתי משתעממת כדי להכירות. הכי אוהבת את החתולה מלינדה. יש לי חתולה קטנה, כולה מלינדה, עם בת 20. עוד כמה זמן לא תהיה בעולם. וכך שעדיין קיימת. יש לי עוד שתי חתולים שם של אבא, קוראים סימבה וגדה, אח ואחות, ויש את לוסי, הכלבה. זה החתול שאני הכי אוהבת. הייתי משהו גבוהה. טליה מצאה את מקומה בכישורית והשתלבה הן בעבודה וכמובן בחברה. ולסיום, כתבה יפה ורחנית במיוחד. ענף הסבוניה שבו מייצרים סבונים טבעיים הוא ענף תעסוקה חדש וכישורית. כתבנו ארד הוברמן מביא את סיפורו ומתעניין איך בכלל נולד ענף תעסוקה. הנה. ענף חדש הוקם בכישורית. במבנה ששופץ לאחרונה הוקם מפעל סבונים אורגניים. את הענף החדש מנהלת יפעת. אני יפעת, אני גרה ביישוב לבון. אני מאוד אוהבת לעשות וליצור דברים חדשים, ויש לי פה הזדמנות להקים ענף חדש מאפס, מכלום, ולהביא אותו לענף שיהיה נוסף, ענף נוסף בקיבוץ. על מנת להגיע להחלטה פתיחת ענף חדש, הרעיון צריך לעבור תהליך ומחשבה של כמה קריטריונים מבחינת התאמה לכפר. החלטה לפתוח ענף חדש היא החלטה גדולה, כי לענף חדש יש הרבה מאוד עלויות, קודם כל. מדובר בהוצאה שהיא גם השקעה חד פעמית וגם אחר כך הוצאה מאוד מאוד גדולה, וצריך לדאוג שזה לא יהיה נטל כלכלי, שהוא יצליח פחות או יותר לשאת את עצמו. חלק שני, הוא צריך להיות שייך למרקם של האווירה של כישורית. אנחנו יודעים שיש לנו פה הרבה הסתכלות על האורגני, על הטבע, יש לנו בעלי חיים, יש לנו צמחייה, וחשוב לנו מאוד שזה לא יהיה משהו מאוד מנותק, שזה יהיה חלק מהקונטקסט הכללי. למשל, ענף הסבונים הוא מאוד מתאים. ואחרון חביב, בוודאי שזה תהיה עבודה שמתאימה לחברי כישורית. זה חלק מאוד מאוד מרכזי. כך שיש פה באמת פסיפס של דברים שצריכים לקחת בחשבון. אני באה לסבוניה ימי שני ורביעי. אני עושה פאזות, אני חותכת, אני... עכשיו אני עושה לשקיות רחניות. אני אוהבת לעבוד בענף הסבוניה, כי יש פה אווירה טובה וריח מעולה. אם כך, מהו תהליך יצירת הסבון?
תהליך של ייצור סבון זה לקחת שומן, שזה חומצה שבאה משמן, ולהעביר אותה תהליך כימי. בתהליך הזה, למעשה כל החומצות האלה הופכות לסבון, שאנחנו צריכים לקחת חומר כימי שנקרא סודה קאוסטית, שהוא קצת מסוכן, לערבב אותו ביחד עם השמנים, ובתהליך של קסם פתאום מתרחש הסבון, נעשה מוצק מנוזלים, משני נוזלים שונים, נעשה סבון מוצק אחד. אני אזמין אתכם כשנייצר את הסבונים ממש לבוא ולצלם את התהליך, כי זה משהו מאוד מאוד מעניין ואפילו מרגש לראות איך מכל מיני חומרים שאנחנו לוקחים, פתאום זה הופך לסבון. איך הבקבוקים האלה קשורים לסבונים? אלו? מחור, כן. כן. אוקיי, אלו למעשה שמנים מתארים. זה שמנים שמפיקים אותם מכל מיני צמחים. וזה למעשה הבוסים שלנו, של הסבון. אני עושה תרכובות של כל מיני שמנים ביחד, ומייצרת את הריח הייחודי של הסבונים שלנו. כרגע הסבונים נמצאים בחנות המשק, מוצגים למכירה. מהן התגובות של הלקוחות המוצר החדש? תגובות מאוד חיוביות, אנשים ניגשים, מריחים, שואלים, נהנים מהריח ובסוף קונים. ביקוש לאט לאט עולה, סבונים סך הכל ענף חדש שהתחיל לאחרונה. אנחנו ככה תוך כדי התהליך היינו צריכים למצוא איפה להניח אותם בחנות וככה כל פעם קצת לשנות, להזיז, אריזות עדיין אנחנו עובדים. אז לאט לאט זה ככה רוקם עור וגידים ונהיה יותר ויותר פופולרי. אנשים ככה כבר מכירים, יודעים, שואלים ומפיצים גם הלאה לעוד אנשים וגם באתר העלינו אותם. כן, יש ביקוש, אנשים שואלים, מתעניינים. זה התוכנית. סבון שאני ממליצה עליו זה לבנדר. זה לבנדר. אני ממליצה בחום את הסבון אבוקדו רוזמרין, כי קניתי את זה לאמא שלי מתנה והיא אהבה מאוד. זו הפעם הראשונה שאני עושה כתבה על ענף שאני מלווה אותו מיום הקמתו ונהנה מריחותיו. נקווה שהענף ישגשג עוד שנים רבות. עד כאן תוכניתנו לפעם. תודה רבה לכם על הצפייה, ועד התוכנית הבאה תזכרו שאין לי ארץ אחרת, גם אם אדמתי בוערת, רק מילה בעברית חודרת אל אורכה, אל נשמתי, בגוף כואב, בלב רעב, כאן הוא ביתי. וניפרד הרקע תמונות מהווה קישורית, היו בטוב, שימרו על עצמכם, רק בריאות להתראות.